שלום לכולם, וברוכים הבאים לחלק ב' של הרצאות השבוע 12 בקורס מבוא לחומרה למדעים להייטק. בחלק הראשון של השבוע דיברנו על מבנה המעבד הכללי, על ה-8086, שזה המעבד החלוץ שהתחיל את הטרנד של ה-Personal Computer, זה ה-PC, המחשב השולחני, ב-1978. ראינו את האוגרים שלו, את הפלגס שלו, את ה-ALU, את המבנה הכללי של המעבד. היום אנחנו נמשיך, נראה איך המעבד הזה יתקדם מבחינה היסטורית, עד שנגיע לעת המודרנית במרכאות, ובסוף נדבר גם קצת על איך אני כותב פקודות שהמעבד יכול אחרי זה להריץ. כן, זה לא משהו שאני יכול להגיד, אני לא כותב ב-C ישירות אל המעבד. אז זה נראה היום. בואו נתחיל. קודם כל נדבר על ה-X86-32. מעבדי ה-8086 היו מעבדים של 16 ביט. היו גם מעבדים שהמשיכו את ה-8086, כמו לדוגמה 286, אם מישהו זוכר את המספר הזה, זה היה מעבד בשנות ה-80, גם 16 ביט, יותר מהיר. אבל בשלב מסוים הבינו בעולם ש-16 ביט זה לא מספיק. 16 ביט נותן לנו בעיה של גישה לזיכרון, היה לנו רק עד 1 מגה, שגם זה עשו איזשהו טריק שם, דיברנו על זה עם הסגמנטיישן, רגיסטר בשביל לקבל 20 ביט רק של גישה לזיכרון. זה מאוד הגביל. ולכן, בשלב מסוים אמרו, אוקיי, בואו נעבור למעבדים של 32 ביט. נגדיל את כל הבאס, כן, את כל הערוץ דיבור בין המעבד לזיכרון ואת כל הפעולות של המעבד ל-32 ביט. עכשיו כל האוגרים, הכל יתנפח ל-32 ביט. הכל נשאר אותו דבר, זה גם נשאר backward compatibility בצורה מלאה. backward compatibility היה מלא. אני יכול להריץ כל 16 ביט על מעבד של 32 ביט וזה יעבוד, אבל עכשיו יש לי גם אפשרות להריץ דברים של 32 ביט. אוקיי? זה קרה לראשונה ב-1985, כשאינטל הציגה את ה-386, ה-80386. בסדר, היו גם דברים שהם לא כל כך אינטל, אבל כרגע אני מדבר על המחשב השולחני שאנחנו מכירים. בסדר, שאנחנו עובדים איתו ביום יום. זה לא שאינטל הם היחידים שעשו את הדברים האלה. כן, אז כמו שאנחנו כבר אמרנו, עכשיו נוסף במקביל לאוגרים הבסיסיים, שזה AL וה-AX, אני מזכיר כל אחד מהם הוא 8 ביחד עם 16, עוד תת אוגר שהתחבר אליהם, שזה ה-EAX, E בשביל Enhanced או Extended, בסדר? וככה היו לנו 32 ביט. אוקיי? עכשיו, שימו לב שהמעבד הזה, למרות שיצא ב-1985, עד שנת 2007 עוד ייצרו אותו. אינטל, IBM ו-AMD ייצרו אותו עד שנת 2007. כל חברה ייצרה אותו טיפה אחרת, אבל הוא היה תואם, זאת אומרת הוא הריץ את אותן הפקודות. בסדר? למה עד 2007? כי השתמשו בזה, הוא היה כמובן בשנות 2000 היה מעבד מאוד מאוד זול, ולכן השתמשו בו בדברים שהיו צריכים כוח עיבוד יחסית מוגבל, כמו מכונות כביסה, מיקרוגלים, דברים כאלה, או מעגלי אמבדד, כמו כל מיני מעגלים, נגיד במכונות או דברים כאלה, השתמשו לדוגמה במעבדים כאלו. הוא מכיל 275,000 טרנזיסטורים, כן? זה כמעט פי 10 מה 8086, בסדר? ואם ה-8086 היה ב-3.2 מיקרומטר, אז ה-386 עבד עד 1 מיקרומטר, זאת אומרת הוא היה פי 3 יותר דחוס, והוא עבד יותר מהר, הוא עבד בתדר של בין 12 ל-40 מגהרץ, אוקיי? והוא גם הרבה יותר יעיל. מה זה יעיל? הוא יכול לבצע 2 מיליון פקודות בשנייה, שזה מיליון instructions per second, זה ההגדרה של MIPS. המעבד הזה יכול עדיין, כן, אם למישהו יש עדיין מעבד כזה, הוא יכול לבצע עד 2 מיליון פקודות בשנייה, לעומת ה-8086 שמסוגל לבצע רק בערך 330,000. זה מעבד הרבה יותר חזק.
שימו לב שגם נוספו לו עוד לגלגים פה, שאני מציע לכם פעם קודמת, הדגלגים היו בחלקם ריקים. לא ניכנס, יש פה גם עוד סטטוס 17, לא כל כך ניכנס לדגלגים של המעבד הזה, אבל בכלליות הוא backward compatible בצורה מלאה. זאת אומרת, המיקום של הדגלגים שנמצאים פה והיו במעבד המקורי 8086 הם זהים. נוספו עוד דברים, כן, אבל זה לא שינה את המיקום של מה שכבר היה. כנ"ל עם הכל כאן, הסגמנטיישן אפילו הכל, הוא כזה שמה שהריצו על המעבד הישן, אפשר להריץ עליו וזה יעבוד פרפקט. עכשיו, על ידי הרחבת העוגרים לגודל 32 ביט ניתן כעת לגשת ל-2 בחזקת 32, שזה 4 ג'יגה-בייט של זיכרון. ו4 ג'יגה-בייט הזה נשאר איתנו הרבה מאוד זמן. אפילו עד Windows 7, בווינדוס 7 יש גם גרסאות של Windows 7 32 ביט, בסדר? שימו לב רק שבווינדוס 7 ב-32 ביט אפשר היה לגשת רק עד ל3 ג'יגה-בייט של זיכרון. אפילו אם קניתי מחשבים 4, הסיבה היא שהג'יגה-בייט הרביעי היה שמור לכרטיס הגרפי. כן, לגשת לכתובות, זה לא זיכרון, הכתובות של הג'יגה-בייט הרביעי היו שמורות לגשת לכרטיס הגרפי, זה מזכיר את 640K במקום 1 מגה שהיה לנו פעם. עכשיו, בנוסף ל32 סיביות נוספו עוד המון פקודות שהמעבד הזה מסוגל לבצע. נדבר קצת על פקודות בהמשך, אבל יש הרבה פקודות שהמעבד הזה יכול לבצע, ולכן הוא הרבה יותר מתוחכם, בסדר? אפשר לבצע בעזרתו הרבה יותר דברים מאשר המעבד המקורי, זה לא רק התוספת ביטים, זה גם ממש נוספו עוד פקודות שהמעבד יכול לבצע. עכשיו, נשארנו עם ה-32 ביט די הרבה זמן, 386, 486, פנטיום פרו, פנטיום 2, 3, 4, קור דואו ב-2007, ובשנת 2010 אני חושב, הוחלט מהצורך שעלה בעולם ש 32 ביט זה גם לא מספיק, בואו נעבור ל-64 ביט. כאן יש את ה-X, 86, 64. אנחנו מתקדמים את צעדי ענק לעת המודרנית, סוף סוף. אוקיי? אז כמו שאמרנו, 3 ג'יגה-בייט ו4 זה לא, בשלב מסוים זה גם כן לא הספיק, בסדר? סתם דוגמה, היום, בשנת 2020, במכשירים הניידים שלנו, שרובם אגב עם 64 ביט, יש 3 או 4 ג'יגה-בייט של זיכרון רם בדרך כלל, בין 2 ל-4 בוא נגיד. בטלפון הנייד, כן, תחשבו על זה, פעם מחשב השולחני זה מה שהיה. היום מחשב שולחני בדרך כלל נמכר עם מינימום 8. מחשבים יותר טובים נמכרים 16, 32 ומעלה. אוקיי? אז 32 באמת לא מספיק, היינו נעולים על ה-3 או על ה-4. ולכן, החל משנת 2003, התחילו להוציא מעבדים של 64 ביט. המעבד הראשון, כן, היה דווקא של AMD. AMD זאת חברה שמייצרת מעבדים בדומה לאינטל. בסדר? היו גם לפני זה, אבל לא ב-X86 הנפוצה. עכשיו, המעבד הזה, אופטרון, שיצא בשנת 2003, עבד על 2001 כתוב פה, סליחה, עבד על 130 ננומטר. זאת אומרת, הטכנולוגיה ייצור שלו, כן, הרווח בין התעלה של הטרנזיסטורים, המרחק בין הטרנזיסטורים או הגודל של הטרנזיסטורים, היה 130 ננומטר. עכשיו, תחשבו על זה שהמעבד 386 היה 1 מיקרומטר. זאת אומרת, המעבד הזה הוא פי בסדר גודל. איזה סדר גודל? כן. 130 ננומטר זה בערך פי 10 יותר קטן. הוא גם צרך הרבה יותר הספק, הוא צרך 89 וואט, שזה פי 10 מה-386. עכשיו, המעבד הראשון של אינטל, שאפשר היה לקנות ממש מחשבים שלנו, הניידים או השולחנים, שלא היה נועד לשרתים, זה האינטל קור 2 דואו ב-2010, עם 64 ביט. עכשיו, רוב המעבדים האלה, כמובן, יעבדו עם רגיסטרים שהתרחבו ל-64 סיביות, בסדר? אבל מטעמי ארכיטקטורה עדיין אין אפשרות לגשת ל-2 בחזקת 64 תאי זיכרון, הכתובות זיכרון מוגבלות ל-2 בחזקת 48 כרגע, בעת הנוכחית, בשנת 2020, זה עדיין אבל מספיק, מדובר פה על טראבייטים של זיכרון, כן? אני חושב שהמקסימום שאפשר לרכוש היום זה אולי טראבייט 1-2,
וגם אז, נגיד המק פרו, מחשב של אפל, שנועד לתחנות עבודה רציניות, אפשר לקנות אותו עם 1.5 טרה של זיכרון RAM, אבל זה יעלה משהו כמו איזה $50,000, זה מחירים מטורפים, אנחנו עדיין לא שם. עוד כמה שנים בטח, אבל כרגע עוד לא. בסדר, אז כרגע אנחנו מספיק לנו ה-2.48. עכשיו, אפשר להגיד יופי, אז הכל בסדר, הגענו למעבדים שאנחנו חיים איתם טוב, אפשר להפסיק, אבל יש בעיה אחרת שנוצרה. ככל שהמעבדים התקדמו והתחזקו, הם נעשו יותר ויותר צפופים, יותר ויותר קטנים מבחינת גודל הייצור שלהם, הם התחילו להתחמם יותר ויותר, הם בזבזו הספק. כשהמעבד הוא נורא נורא דחוס, אז גם החום שהוא מפיק, כן, בגלל כל הזרם וכל השינויים שיש בפנים, ממש החשמל שזורם שם, מחמם את המעבד, בסדר, והם מודדים את היחידות של החום בוואט, זה לא שוואט זה יחידת חום, וואט זה יחידת הספק, אבל ההספק של המעבד הופך רק לחום, כל מה שהמעבד משתמש בו, כל ההספק, כל האנרגיה שהוא צורך, הופכת לחום, בגלל זה ככה מדברים על הספק, וזאת התחילה להיות בעיה רצינית, מעבד שצורך 100 וואט, מתחמם כמו נורה של 100 וואט, נורות כאלה ישנות של פעם, עכשיו אין לנו באמת נורות כאלה כבר היום, אבל תחשבו על זה תנור ספירלה באמבטיה הוא 2,000 וואט. אז 100 וואט של מעבד, זה אולי נשמע יחסית מעט, אבל תחשבו מה הגודל של תנור ספירלה, שזה גודל רציני, לעומת מעבד שהוא בגודל של בול. הוא מתחמם נורא מהר ויכול בשנייה להגיע לטמפרטורות גם של 100 מעלות ומעלה, והמעבד פשוט בשביל מסוים ישרוף את עצמו. היום יש כל טכנולוגיות גם, כמובן שמקררים את המעבדים בכל מיני שיטות יותר מתוחכמות, עם מאווררים, כמו שראינו עם heat pipes כאלה, יש גם קירור מים לפעמים, כל מיני נוזלים, ובלי קשר המעבדים המודרניים בנויים מטכנולוגיות כמו thermal throttling וטורבו בוסט, שמה שזה אומר זה שברגע שהמעבד מרגיש שהוא מתחמם מדי, הוא עצמו מתחיל להוריד את מהירות העבודה שלו, הוא אומר רגע בוא תרגיע, אני לא רוצה לשרוף את עצמי, בשביל לא לשרוף את עצמו, אבל כמובן שזה משפיע על הביצועים. כן, זה לא משהו אופטימלי, וגם הפוך. אם אני דורש מהמעבד ביצועים והמעבד מרגיש שהוא יחסית קריר, אז הוא אומר סבבה, אני מפעיל מה שנקרא טורבו בוסט, אני נותן לעצמי לעבוד יותר מהר ממה שתכננו אותי לזמן קצר, כי כרגע אני מסוגל לאכול את החום הזה. בדרך כלל כשמתכננים מעבד עד גבול מסוים, יש כל מיני סיבות, אבל הסיבה העיקרית למה לא אומרים בוא ננסה להפעיל את המעבד הזה מהר יותר, זה בגלל החום שהוא מפיץ, פשוט הוא ישרוף את עצמו בכל מקרה, גם אם נקרר אותו כמו שצריך, כי החום לא יספיק להגיע, לצאת מהמעבד החוצה, דברים כאלה. אז לזמן מאוד קצר, המעבד כן יכול להקפיץ את תדר העבודה שלו, את המהירות שלו, למשהו שהוא קצת יותר מהיר, כל עוד הוא קריר והכל בסדר. כן, אז זה כל מיני טכניקות שבנו סביב העניין של החום, אבל זה עדיין נעשה מאוד בעייתי. אז איך התחילו לפתור את זה? בערך החל מאמצע שנות 2000 אמרו, אוקיי, בסדר, במקום להעלות את תדר העבודה, שזה מעלה ליניארית את ההספק, לפחות ליניארית, כן? יכול להיות שזה לפעמים קצת יותר, זאת אומרת, זה פונקציה שהיא קצת יותר חריפה מיחס ליניארי. בואו ניקח ליבות, כן? ופשוט נחבר ביחד. מה הרעיון? הרעיון שבמקום לעשות את המעבדים יותר ויותר מהירים, לקחת את המעבד ולנסות להעלות את התדר שלו עוד ועוד ועוד ועוד, שזה יוצר המון חום, ניקח מעבדים שהם קצת יותר איטיים, בסדר? הם יוצרים פחות חום, פשוט נחבר אותם אחד ליד השני. אוקיי? זה עוזר כי גם יש לי יותר שטח, אז יותר קל לי לפזר את החום, וגם אני לא צריך כל כך להתאמץ, כי בשלב מסוים לגרום למעבד לעבוד יותר ויותר מהר, יש גם עוד דברים חוץ מחום, שהם יוצרים בעיות כמו קיבולים פרזיטיים וכאלה, זה בלי קשר, קשה להעלות את התדר של המעבד החל משלב מסוים. שזה אנלוגי כמו במקום מכונית ספורט, שנוסעת מאוד מהר, הלוך חזור ומבצעת את מה שהיא צריכה לבצע, נגיד להעביר אנשים ממקום למקום, כן, נגיד יש לה 20 איש שהיא רוצה להעביר, אז היא לוקחת את הבן אדם הראשון, טסה, חוזרת, בן אדם השני, טסה, חוזרת, ככל שהמכונית הזאת תהיה מהירה יותר, הפעולה שלה להעביר את האנשים תתבצע מהר יותר. אבל אפשר להגיד, אוקיי, במקום מכונית הזאת מהירה, ניקח אוטובוס שהוא יותר איטי, אבל מעביר את כל האנשים בבת אחת. זה הרעיון של הליבות. בסדר? הליבות זה, אפשר להגיד כמה מעבדים דבוקים אחד לשני, יש רכיבים משותפים, כמו יש זיכרון מטמון משותף, כל הבקרות של
Northbridge שנכנס למעבד, הדברים האלה הם משותפים לליבות האלה, או לכמה ליבות ביחד, אבל כל ליבה היא ממש כמו ALU, ויש את הרכיב של המעבד שמבצע את כל הפעולות בצורה עצמאית. ואפשר, מערכת ההפעלה או המתכנת יכול לשלוט על כל ליבה בנפרד. הנה דוגמה למעבד מרובה ליבות, אינטל i7-6700K, בשנת 2015, לסדרה שלו קוראים סקיילייק, ככה המעבד נראה מבחוץ, ככה הוא נראה כאשר מוציאים את הברזל הזה, זה המעבד עצמו, בסדר? וככה הוא נראה מלמטה, זה כל המגעים שלו שמדביקים על הלוחם, מצמידים, זה לא ממש מדביקים, ככה שולטים על המעבד. בסדר, המעבד הזה עובד ב-4 GHz, שזה 4000 MHz, יש לו 4 ליבות ו8 threadים, עוד רגע נדבר על ה-threadים, בסדר? וזוכרים שאמרתי שיש טורבו בוסט, אז המעבד מתוכנן לעבוד עם 4 GHz, אבל אם רק ליבה אחת עובדת חזק, המעבד יכול להעלות את התדר שלה בקצת ל-4.2. בסדר שזה מעבר לתכנון של המעבד, אבל זה בסדר, כי אם רק ליבה אחת עובדת, אז יש קצת פחות חום, והמעבד יכול לתמוך בזה. ברגע שגם אם רק ליבה אחת עובד, בשלב מסוים היא תתחמם מדי, ואז היא ירד חזרה ל-4. אוקיי? שימו לב שהמעבד הזה מבוסס על 14 ננומטר, שזה עוד פעם כמעט פי 10 יותר קטן מה-386, ויש בו 1.8 מיליארד טרנזיסטורים, שזה מטורף. אוקיי? יש בו הרבה יותר טרנזיסטורים, כי יש בו כמה ליבות. הוא יכול לבצע מאות אלפי מיפס, לעומת שני מיפס, 2 מיליון נקודות ו2 מיפס של ה-386, הוא יכול לבצע מאות אלפים. הוא חזק אין ארוך לעומת המעבדים הישנים, מעבדים מודרניים. הקפיצה הטכנולוגית הייתה פשוט מטורפת בשנים האחרונות. ככה המעבד נראה מבפנים, לדוגמה. כן? זה וזה זה אותו דבר, בסדר? פשוט כאן קצת בזום גדול יותר בשביל שנראה בדיוק את כל הרכיבים. זה לא, כאילו, זה לא ממש רכיבים, זאת אומרת כל קו פה זה מיליונים של טרנזיסטורים, בדבר הזה יש 1.8 מיליארד טרנזיסטורים, כן, אבל תראו כאן יש את הממורי קונטרולר, שזה מה ששולט על הזיכרון מבחוץ, כאן יש את כל הרכיבים ששולטים על המסך וכל אלה, אתם זוכרים, אמרתי, ה-Northbridge נכנס לתוך המעבד, כאן יש לנו את הליבות, ליבה ראשונה, שנייה, שלישית, רביעית, כאן יש לנו זיכרון מטמון סביב הליבות, זה זיכרון שהוא מאוד מהיר, ובדרך כלל הליבות רושמות אליו וממנו זה עובר אל הרם, פשוט בשביל שזה יותר יעיל, במקום שכל ליבה שהיא מסיימת משהו רצה לפנות אל הרם, שהוא יותר איטי מהזיכרון שנמצא ממש בתוך המעבד. שימו לב שיש לנו כאן גם כרטיס גרפי, בדרך כלל במעבדים המודרניים, לא בכולם אבל ברובם יש כרטיס גרפי, בשביל שזה יהיה כמו, זה לא בדיוק System on Chip, אבל זה יהיה מיני System on Chip, שאפשר רק עם המעבד כבר ממש להכין את רוב המחשב, לא צריכים כרטיס גרפי חיצוני, כמובן שהכרטיס גרפי זה הרבה יותר חלש מכרטיס גרפי חיצוני בדרך כלל, אבל בדרך כלל זה נמצא במעבדים, ואפשר גם לפעמים להשתמש בזה בלי קשר למסך, נגיד כשעורכים וידאו, בכל מיני תוכנות עריכת וידאו, גם אם יש כרטיס גרפי חיצוני חזק ורציני, אפשר להשתמש בחלק הזה של המעבד, שהוא מאוד טוב בחישובים גרפיים, כמו שכתוב Media Capabilities, בשביל לקודד וידאו, לפתוח וידאו, וזה מקל על הפעולה. אוקיי? אז ככה, איך מפה העולם מתקדם הלאה? אז יש את מה שנקרא ה-SMT, שזה Simultaneous Multithreading. במקרה של אינטל קוראים לזה Hyper-Threading, זה הטריידמרק שלהם, AMD קוראים לזה Clustered Multithreading, שזה CMT. והרעיון הוא כזה, ה-ALU, ה-Arithmetic Logic Unit של המעבדים המודרניים, היא ענקית, והמעבד יכול לבצע המון פקודות מאוד מאוד מסובכות, ולכן הרבה פעמים כשאני כותב איזושהי תוכנה ואני משתמש בפקודה שהיא יחסית ספציפית, נגיד לחבר, לחסר, אפילו פקודות יותר מסובכות, אני לא מנצל את כל היכולת של ה-ALU שלי, כן? המעבד יכול לעשות דברים הרבה יותר רציניים. אז מה שקורה זה כשאפילו פר ליבה, כן? כל ליבה מריצה את הסט פקודות של התוכנה שלי, שכרגע הקציתי, או מערכת ההפעלה הקציתה לליבה הזאת, אבל ה-ALU הוא עדיין הרבה פעמים די ריק, כי רק חלק ממנו
נמצא בשימוש, כי אני לא צריך את כל השערים הלוגיים האחרים. נגיד שהסתכלנו על ה-ALU של השני ביט, תחשבו על זה שאם אני מבצע פעולה של OR, בסדר? זה היה בחלק א', ראינו דוגמה של ALU עם שני ביט, אם אני משתמש בחלק של ה-OR, תיאורטית מישהו יכול לבוא ולהשתמש ב-Adder או ב-End במקביל אליי, וזה לא יפריע לי, כל עוד אני מסונכרן והכל בסדר. אוקיי? כאן נכנס המולטי-ת'רדינג, אז הרעיון הוא שכל ליבה של המעבד, שהיא ליבה אמיתית, מוצגת כאילו היא שתי ליבות. ומערכת ההפעלה יכולה לשלוח שני, קוראים לזה thread זה כמו חוט, זה חוט של פקודות, והמעבד מספיק מתוחכם, היום הבקרים ששולטים על המעבד ומערכת ההפעלה, הכל צריך לתמוך בזה ביחד, יכולים לשלוט בשביל לסנכרן הכל, שכל ליבה מקבלת פעולה כאילו היא שניים, כאילו היא שתי ליבות, ומבצעת אותם בסדר כזה שכל תוכנה תקבל את מה שמגיע לה והכל יהיה לפי הסדר. עכשיו זה לא אומר שהליבה עובדת כמו שתי ליבות אמיתיות, כמובן זה נותן משהו כמו עוד איזה 30% תוספת ביצועי, משהו כזה, לפעמים קצת יותר, לפעמים קצת פחות, תלוי בתוכנות עצמן, אבל אין פתרון קסם, זה לא באמת שאני מכפיל את מספר הליבות, זה נראה ככה מבחינת מערכת ההפעלה, זה נראה ככה מבחינת התוכנות, אבל הליבות הווירטואליות במחאות יהיו קצת יותר חלשות. זה כן יוצר בעיות הבטחה, ולאחרונה באמת גילו, קוראים לי ספקטר ומלדאון, אם שמעתם בתקשורת שנתיים האחרונות, את הביטויים האלה, בעיקר במעבדים של אינטל, גילו שיש הרבה בעיות הבטחה עם ההייפר-ת'רדינג הזה, כי הם מפעילים על אותו מעבד שתי תוכנות במקביל, ואז תיאורטית, תוכנה אחת יכולה לראות מה התוכנה השנייה עושה, וככה האקרים יכולים לנצל את זה. יש כל מיני פתרונות שעכשיו עובדים עליהם, אבל סתם פשוט, אולי זה יותר קשור למערכות הפעלה, אבל תדעו שברגע שעובדים עם threading צריכים לשים לב לזה בשבע עיניים, כי זה עלול להיות בעייתי. סתם, זה דוגמה לפירוט של מעבדי אינטל העדכניים, רק שניכנס לקונטקסט של כל מה שדיברנו כאן. כן, אז יש i9, זה כל מיני סוגים של מעבדים, זה לא כל כך חשוב, i9, i7, i5, זה ניידים, זה שולחניים, אבל שימו לב שלדוגמה מעבד i9 10-900K, המהירות הבסיסית שלו זה עד 3.7 GHz, אבל יש את הטורבו בוסט, זוכרים מה שאמרנו שיכול להעלות את עצמו אם הוא מרגיש שמבחינת חום הכל בסדר, יש שתי טכנולוגיות, תלוי בדגם, או 5.1 או 5.2 GHz, עברו כל הליבות, זה יכול להיות עד 4.9, אפילו 5.3 לליבה אחת, אם משתמשים בטכנולוגיה עוד יותר חדישה, יש לו 10 ליבות ו-20 threads, כן, ה-threads תמיד יביא 2 מהליבות, הוא לוקח 125 וואט, זה המון, תחשבו על זה, unlocked, זוכרים שדיברנו על זה שאפשר לעשות overclocking, אז הוא כזה, ויש פה עוד כל מיני פרמטרים, זה הזיכרון שהוא משתמש בו, המהירות שלו, ה-RAM, כרטיס גרפי שיש בילט-אין בפנים, כל מיני דברים כאלה, וכמובן המחיר, וזה לא מעניין אותנו כרגע. בסדר, סתם זה לסבר את האוזן מה יש כיום בשוק, אוקיי? יש גם את AMD שיש להם מעבדים מצוינים, הרבה פעמים עולים על אינטל, תלוי בשימוש. אוקיי. אז זהו, זה נכון להיום המצב של המעבדים בעת המודרנית, נכון לשנת 2020. עכשיו, מה חסר לנו בשביל שנדע ב-100% שאנחנו יודעים איך לעבוד עם מעבדים? מה שחסר לנו זה איך לשלוט על המעבד, איך לכתוב אליו את התוכנות. כשאני כותב ב-C זה נחמד, אבל זה לא מה שהמעבד רואה, והמעבד לא יודע להבין פקודות של שפת תכנות עילית, כמו C או Python. בסדר? אז איך כותבים על המעבד, שזה הנושא האחרון שנדבר עליו היום? ISA. ISA זה Instruction Set Architecture. זה מגדיר לנו כיצד אני שולט על המעבד, כיצד אני מתכנת למעבד עצמו. בסדר? אז אני שנייה אגיד עוד פעם. המעבד מורכב, הוא כמו מעגל צירופי או מעגל מכונת מצבים, לא בהכרח סופית, אבל ענקית. יש לו את הרגיסטרים שלו, יש לו מעגלים צירופיים, שזה ה-ALU, יש לו את כל מה ששולט, סגמנטציה, עדר, שולח לזיכרון, קורא מהזיכרון. כל מה שלמדנו בכל הקורס נכנס לתוך המעבד על ספידים, אבל אנחנו עכשיו מבינים איך המעבד עובד, אנחנו מבינים את כל הרכיבים שהוא בנוי מהם. בסדר? עכשיו אנחנו נראה איך אנחנו יכולים לשלוט עליו ולגרום לו לעשות דברים. אז הרעיון הוא כזה, קודם כל, אתם מתכנת, כותב קוד בשפה עילית. שפה עילית זו שפה שאנחנו יכולים להבין בעיניים, כמו for i מ-1 עד ל-15, if, else,
דברים כאלה, בסדר? x שווה int 8, זה ממש מילים. עכשיו, הקוד הזה מתקמפל, מה שהקומפיילר עושה, בתקווה, כן, אלא אם כן יש בעיות קומפילציה או בעיות סינטקס, כשקוד מתקמפל, הקומפיילר ממיר את הקוד העילי לשפת אסמבלי. מה זה שפת אסמבלי? שפת אסמבלי זה שפה של סט של פקודות שהמעבד יכול להבין אותן. בסדר? לדוגמה, פקודות אסמבלי מוגדרות על ידי ISA, שזה Instruction Set Architecture. לכל מעבד יש את ה-Instruction Set Architecture של עצמו. דוגמה ל-x86 או x8664 יש את אותו אסמבלי. לא משנה עם איזה חברה או איזה מעבד, אבל ל-x86 יש סט של ISA של עצמו. דוגמה לפקודות אסמבלי, זה פקודות מאוד מאוד בסיסיות, שאין דבר כזה if או compare string, דברים כאלה, str compare, אין דברים כאלה בשפת אסמבלי, זה דברים הרבה יותר בסיסיים, כמו לדוגמה move al 1h, זה אומר, קח את al, האוגר, הרגיסטר al, ותדחוף אליו את הערך 1, h זה הקסה, כאילו כן, 1h. עכשיו move eax ל-ebx, זה אומר, קח את ה-4 בייטס, 32 ביט, כן, ששמורים בכתובת בזיכרון שנמצאת ב-ebx, ותטעין אותה, או תזיז אותה לתוך eax. בסדר? או move esi פלוס eax ל-cl. זה אומר, קח את התחולה, את מה שיש בתוך cl, האוגר cl, כן, ותכתוב אותו, תזיז אותו לתוך הבייט שנמצא בכתובת של ESI ועוד EAX. דברים כאלו, move DS DX, תזיז את התוכן של DX לתוך הסגמנט רגיסטר DS. אלה פקודות אסמבלי, כן? אי אפשר לדעת מה זה עושה, זה לא if, compare כאלה, זה פשוט קח את המספר הזה, תדחוף לפה. או קח את מה ששמור בכתובת זיכרון, שהכתובת עצמה מופיעה ב-EBX, ותכניס את זה ל-EAX, דברים כאלה. בסדר? זה שפת אסמבלי. עכשיו, בשלב הבא, מערכת ההפעלה מריצה תוכנת אסמבלר, והיא לוקחת את הפקודות הבסיסיות האלה וממש מקמפלת את זה לשפת מכונה. מה זה שפת מכונה? זה ממש אפסים ואחדות, עוד רגע אנחנו נראה את זה, שזה הפקודות עצמן, וכמובן שהקומפיילר גם מוודא שהפקודות נכונות, שהסדר שלהם בסדר, זה נטען לתוך הרם, ואז כשיגיע התור שלהם, המעבד יקרא בעזרת האוגר IP שראינו לפי הסדר, ויבצע את הפעולות. בסדר? עכשיו, יש אנשים שכותבים ממש באסמבלי. מתי עושים את זה? כשצריכים לכתוב משהו מאוד מאוד מדויק, מאוד מאוד מהיר, כשיש מצוקה חריפה של זיכרון, ככל שאני כותב בשפה יותר נמוכה, אם אני ממש כותב באסמבלר, אני יכול לכתוב דברים שהם יותר יעילים בדרך כלל, מאשר אם אני כותב אותם ב-C. כשאני כותב אותם ב-C, הרבה פעמים יש overhead. כן? הקומפיילר שממיר מ-C לאסמבלר עושה את זה בצורה שהיא מאוד כללית, בשביל שזה יעבוד עבור המון קודים והקומפיילר לא יקרוס, אבל הוא בדרך כלל לא הכי יעיל. אז אם ממש חשובה יעילות, צריכים לכתוב באסמבלי, ככל שעוברים השנים פחות ופחות אנשים עושים את זה, אבל עדיין יש אנשים שמתעסקים עם זה, כי יש דברים מאוד מאוד ספציפיים, שעל כל ביט ממש רבים מבחינת זיכרון, ואז כותבים באסמבלי. אוקיי? אז בואו נראה איך נראה סט פקודות של ה-ISA עבור x86. בסדר? ככה נראה פקודה בסיסית, המבנה של פקודה בסיסית של שפת מכונה, שמהאסמבלר, הקומפיילר של האסמבלר לוקח את ה-move al, eax, כל מה שראינו, לאזור הזה, לפורמט הזה. מה הפורמט הזה אומר? הפורמט הזה אומר את הדבר הבא. אוקיי? אנחנו מתחילים תמיד מה-opt code, שזה סט של 6 ביטים, שמגדיר איזושהי פקודה שהמעבד יודע לעשות. לדוגמה 00000 זה add, אוסף. יש אוסף, חסר, יש המון פקודות כאלה. בסדר? אבל זה פקודות סדורות שידועות, יש אותן, הטכניתים יודעים אותן, זה כתוב איפשהו, כן? שום דבר לא ממוצע, והמעבד יודע איך לאכול את הפקודות האלה. זה חלק מהמעגל של המעבד, כן? המעגל הצרופי יודע לעשות את הדברים האלה. מיד אחרי זה בא ביט, בעצם שני ביטים, שאומרים האם אנחנו רושמים לרגיסטר, או אנחנו צריכים לקחת איזושהי אינפורמציה מרגיסטר עבור הפקודה הזאת, והאם אנחנו מתייחסים לבייט או לוורד, זאת אומרת ל-8 ביט או ל-16 ביט. כמובן, כאן עובר ל-x86, ב-x86, 32 ו-x86, 64, יש כל מיני הרחבות,
אנחנו כרגע נשאר על הבסיס של x86 עם ה-16 ביט, ועל כל x86 של 32 או 64 גם אפשר להריץ פקודות כאלה, הכל כמו שאמרתי, backward compatible בצורה מלאה. אוקיי? זה החלק הראשון של הפקודה. אני ממשיך הלאה, החלק השני זה מה שנקרא המוד, בסדר? שהוא אומר באיזה רגיסטר אני משתמש. אוקיי? או האם אני משתמש עכשיו האם אני ניגש לרגיסטר או שאני לוקח איזשהו מספר ממש, כי אפשר גם להגיד, כמו שאמרנו, אפשר להגיד add, קח רגיסטר אחד ותכניס אליו את מה שיש בכתובת זיכרון של רגיסטר אחר, או קח רגיסטר אחד ותכניס אליו 4, בסדר? אז המוד הזה אומר, האם אני משתמש ברגיסטר, אם אני אתן לך עכשיו רגיסטר או ממש מספר. אוקיי, עכשיו במידה ואני אתן לך רגיסטר, אז הנה פה זה הרגיסטר עצמו, לכל רגיסטר יש קוד סידורי, לדוגמה 000 זה AL, אוקיי? ואז כאן יש לי בסוף את ה-RM, שאומר לנו האם זה R או M, זאת אומרת רגיסטר או memory. האם אני לוקח את הערך ומכניס אותו לרגיסטר, או אני מתייחס לרגיסטר בתוך הרגיסטר הזה, או האם הרגיסטר הזה נותן לי את הכתובת של מיקום בזיכרון, שלשם אני צריך ללכת בשביל לבצע את הפקודה, או לקחת את הערך שצריכים בשביל הפקודה. עכשיו שימו לב שזה 16 ביט, כי הפקודה הזאת היא 16 ביט, הכל אצלנו מסונכרן לפי 16 ביט. מיד אחרי הפקודה הזאת יכולות לבוא עוד או 8 ביט או עוד 16 ביט, עם עוד מספרים. אם נגיד אני אומר add לרגיסטר הזה איזשהו ערך מספרי, אז אני צריך לתת את הערך המספרי. אוקיי? עכשיו, הפקודה הזאת, בתרגול אתם תראו עוד דוגמאות ותשחקו עם זה קצת יותר. הפקודה הספציפית הזאת היא פקודת add, CL, AL. בסדר? תוסיף את AL, CL. אז זהו, סיימנו את השבוע 12, חלק ב'. דיברנו על המעבד x86. אני מזכיר שיש גם מעבדים אחרים. בסדר, מעבד x86 הוא מעבד מסוג CISC, שזה Complex Instruction Set Computer, יש גם RISC, שזה Reduced Instruction Set Computer, כמו לדוגמה מעבדי ARM. הרעיון הבסיסי של מעבדי ARM זה מעבדים שהם הרבה יותר פשוטים, אבל לכן הם הרבה יותר חסכונים מבחינת הספק. נכון להיום משתמשים במעבדים האלה עבור מכשירים ניידים בדרך כלל, אבל לא מן הנמנע שבעתיד אנחנו נראה פחות ופחות שימוש ב-x86 על סוגיו השונים, לטובת מעבדי ARM או RISC-V, זה גם סוג של מעבד RISC, גם במחשבים יותר כבדים כמו שולחני וניידים. אבל זהו, אני מקווה שקיבלתם תמונה כללית של מבנה המחשב. כמו פעם קודמת, אני יודע שיש כאן הרבה פרטים, אתם לא צריכים לזכור שום דבר על פה, אני מקווה אבל שזה עניין. אז תודה רבה ולהתראות.